שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת מטות. בפרשה מדובר על עניין הנדרים והחיוב לקיים את מה שנדרנו. כמו כן מדובר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לנקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים ואחר תאסף אל עמך. מכאן שמשה יכל לדחות את פטירתו, היות ופטירתו תלויה בנקמתו את המדיינים. אבל משה רבנו בדיוק ההפך, הלך וזרז את בני ישראל, הלך ואמר לבני ישראל, החלצו מאיתם אנשים לצבא ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. רש"י מסביר, אף על פי שמשה שמע שמיתתו תלויה בדבר, הוא עשה בשמחה ולא איחר. מכאן שמשה לא חשב על טובת עצמו, אלא חשב על טובת העם. משה ביקש מהקדוש ברוך הוא למנות מנהיג, ואז השם אמר לו בפרשה הקודמת למנות את יהושע. מה המיוחד ביהושע? יהושע כידוע היה משרתו של משה, תלמידו המובהק, נער לא ימיש מתוך האוהל. הוא היה הראשון שמגיע לבית המדרש, מסדר את הספסלים ודאג לפרטים הקטנים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אדם עם רגישות גבוהה על האחר. מסופר במסכת נדרים דף נ"ו על רבי ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל כהן גדול היה נכנס לפני ולפנים לקודש הקודשים ביום הכיפורים. הוא דיבר פעם עם המלאך קטריאל. הוא היה אחד מעשרה רוגי מלכות, גדול הדור, צדיק גדול. כשנפטר רבי ישמעאל, במה הספדן בחר להספיד אותו? הוא לא אמר, הוא היה הכהן הגדול, גדול הדור, מדבר עם מלאכים, נכנס לפני ולפנים, לא. הוא אמר, בשכנותו של רבי ישמעאל, הייתה נערה ענייה, משפחה ענייה, והנערה לא נראתה כל כך טוב. בגלל מקרה שהיה, כשהנערה הייתה ילדה קטנה, היא עזרה לפרנסת הבית. שלחו אותה לשאוב מים. כנראה שהדלי מים היה כבד מדי, והיא נפלה על הפנים, והשיניים שלה היו בולטות, לא נראתה במיטבה. והוא רצה לשדך אותה. פעם הוא פגש את הדוד שלה. הוא אמר לו, אתה רוצה להתחתן? יש לי מישהי בשבילך. הוא אמר לו, כן. הוא הראה לו את האחיינית שלו, יש מצווה להתחתן עם האחיינית. כשהוא ראה אותה, ראה אותה מכוערת, אמר, אני נודר נדר שאני לא מתחתן עם זאתי. כל כך כאב לרבי ישמעאל על הנערה הזאתי. אומר, אני מטפל בה. לקח אותה לרופאים, סידרו לה את השיניים, ייפה אותה, קנה לה בגדים, טיפל בשיער שלה. כל מה שצריך שתראה, נערה יפה מאוד. כשהיא באמת נהייתה יפה, שאל עוד פעם את הדוד, אתה רוצה להתחתן? יש לי מישהי בשבילך. הוא אומר לו, כן, תביא לי מישהי שתמצא חן בעיניי. הראה לו אותה. הוא אמר, אם זאתי, אני מוכן להתחתן. לא, מתי? הוא אומר לו, עכשיו. הוא אומר לו, אבל יש בעיה. אם זאתי, אתה לא יכול להתחתן. הוא אומר לו, למה? כי אתה נדרת שאתה לא רוצה להתחתן. אני נדרתי, בחיים לא ראיתי אותה. אבל לא, זאת אותה אחת. זאת אותה אחת שאמרת, אני לא מתחתן. זאת האחיינית שלך. הוא אמר, איי, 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 איזה פספוס. שאל אותו רבי ישמעאל, ואם היית יודע שהיא תראה ככה, היית נודר נדר? הוא אומר לו, לא. ראה שהוא מתחרט. עשה לו התרת נדרים. פתח לו פתח כדי להתיר את נדרו. ואז הוא התחתן איתה. אומר הספדן, ואז בחר רבי ישמעאל ואמר, בנות ישראל יפות הן, רק שהעניות מנבלתן. ואז הספדן אמר, זה היה רבי ישמעאל. אדם שיודע לדבר עם מלאכים, נכנס לפני ולפנים, גדול הדור, אבל גם יודע לראות במצוקותם של אחרים, יודע להיות רגיש לכל אחד ואחד. זה דוגמה של מנהיג דגול, וכנראה גם כזה היה יהושע בן נון. שבת שלום ומבורך.